כשהתחילה מלחמת העולם השנייה, כבר לא היו הסדרים. כל מדינה ניהלה את המטבע שלה כפי שהיא רצתה. ואז מה? כשיש מסחר בינלאומי, אתה קונה ומוכר, אז מה קורה לשעה חליפין של השקל של הדולר מול הלירה סטרלינג, של הדולר מול הפרנק הצרפתי? איך נקבע היחס? כמה נכון לקבוע את המחיר של מטבע אחד במונחים של מטבע שני? לא היה סדר. כל אחד עשה מה שרצה. היה בלגן גדול במערכת הכלכלית במלחמת העולם השנייה. לקראת סוף מלחמת העולם השנייה, 1944, המדינות שמנצחות, שהולכות לנצח את המערכה הגדולה הזו, מחליטות גם לעשות סדר בכל הנושא של המטבע המקומי, של יחסי מסחר וקביעה של כיצד לקבוע את שערי החליפין בין המדינות. אז מתכנסת ועידה שנקראת ועידת ברטון וודס, שמי שהשתתף בזה היה גם קיינס, כן? בניו המפשיר בארצות הברית, באחד המקומות היפים שם, באיזה מלון, שמתכנסים כלכלנים מכל המדינות ביבשת האירופאית וארצות הברית, כדי לקבוע מערכת לקביעת שערי חליפין. זה נקרא הסכמי ברטון וודס. אז מה מתחיל? אז אנחנו מתחילים ביולי 1944, מיקום ארצות הברית, משתתפים 44 מדינות. המטרה זה לייצר סדר כלכלי עולמי חדש לאחר מלחמת העולם השנייה, שזה מתחיל במוסדות כלכליים וממשיך בנושא של יציבות שערי חליפין. המטרות העיקריות זה יצירת יציבות מוניטרית בינלאומית, קידום שיתוף פעולה כלכלי בינלאומי, מניעת מלחמות מטבע, כלומר שלא כל אחד יעשה פיחותים מה שהוא רוצה כדי שהוא יוכל לייצא והשני יוכל להינזק, ויצירת מערכת תשלומים בינלאומית יציבה. אוקיי, אלה המטרות של הברטון וודס. ומה קרה? הסכמות. שימו לב מה קבעו. באו ואמרו, אחרי מלחמת העולם השנייה, מי המדינה חזקה, הכלכלה חזקה, ארצות הברית, אז הדולר יהווה עוגן כלכלי. מה זאת אומרת? הדולר, כל 35 דולר יהיה אפשר לקנות אונקיית זהב, ומי שיחזיק דולרים, שימו לב, מי שיחזיק דולרים של אמריקה יוכל להמיר אותם לזהב. זה למעשה ערך כלכלי של המטבע. אז כל מדינה, נגיד עכשיו אני מחזיק יתרות מטח, אז יתרות המטח שלי הן מגובות בזהב. למה? כי ארצות הברית מבטיחה שכל 35 דולר אפשר יהיה לקבל אונקיית זהב. ואז יש פה עכשיו סטנדרט של החזקה של נכס שהוא מול הזהב. החזקת מטבע שמול הזהב. עכשיו, דבר שני, קובעים מערכת של שערי חליפין קבועים, אפשרות לתיקון של אחוז פלוס אחוז מינוס בין כולם. למשל, דולר אחד שווה 2 מרקים, דולר אחד שווה 4 פרנקים, כן? ואז קבעו את היחסים האלה ואמרו, גבולות הרצועה של התנודה בין כל שתי מטבעות כאלה, אחוז אחד למטה, אחוז אחד למעלה, זה כאילו טכני, אבל זה שער חליפין קבוע. ושימו לב, פיחות איסוף רק באישור קרן המטבע. כלומר, יש מנגנון לניהול היחסים בין המטבעות באמצעות קרן המטבע הבינלאומית. ואז מקימים את המוסדות הבינלאומית, קרן המטבע הבינלאומית שעד היום קיימת, פיקוח על מערכת שערי חליפין, המטרות שלה, סיוע למדינות במשבר במאזן תשלומים וקידום שיתוף פעולה מוניטרי. והקימו גם את הבנק העולמי, שהוא היה אמור לממן את הפרויקטים לשיקום אירופה, מה שנקרא תוכנית מרשל, וסיוע למדינות מתפתחות. תשימו לב, אנחנו מדברים על עידן שבו יש ועידה חשובה מאוד, ועידה שקובעת ל100 השנים הבאות את היחסים של המדינות עם המטבעות, עם היחסי המטבעות בין המדינות השונות. עכשיו בואו נראה מה קרה. היתרונות העיקריים של
הפעילות הזו, זה יציבות בסחר הבינלאומי, זה צמיחה כלכלית מהירה, תור הזהב, באמת משנת 1945 עד 1970-80 העולם חווה שיעורי צמיחה יוצאים מן הכלל, כי הופנו המון כספים שהלכו לשיקום של אירופה, והכספים האלה יצרו צמיחה כלכלית, כמו בחשיבה הקיינסיאנית, שהממשלה מגדילה את ההוצאות שלה, אז היא למעשה תורמת לצמיחה כלכלית. ויש לנו גם אינפלציה נמוכה עד שנות ה-70, כן? אנחנו חווים צמיחה גדולה עם שיעורי אינפלציה נמוכים, כי כמות הייצור גדולה מעודפי הביקוש, אוקיי? בתקופה הזו אתה מייצר יותר, אתה קונה, אבל אתה מספיק, יש לך מספיק כושר ייצור להדביק את הפער של עודפי ביקוש. והסחר הבינלאומי מתרחב בין המדינות, וזה מביא יתרונות יחסיים לכל מדינה. האתגרים זה בעיית הנזילות בינלאומית, כלומר כסף לממן את הצמיחה, כסף לממן את הגידול. יש פער בין כמות הדולרים לעתודות הזהב, כלומר יש זהב, אז מה אמרנו? ארצות הברית צריכה להנפיק דולרים לפי כמות הזהב שיש לה, ותלות גבוהה בכלכלת ארצות הברית. כלומר כל זה יוצר, העוגן הופך להיות אמריקה, הדולר, והדולר מתנקז לאונקיות זהב, כי כל 35 דולר הופכים להיות אונקיית זהב. מה קורה עכשיו? אז יש בארצות הברית בנק של זהב, זה מחזיק אונקיות זהב, פיזית. יש בארצות הברית, יש בארצות הברית בנק שמחזיק אונקיות זהב. לא, זה היה בעבר, שים לב, תכף אתה תראה איך זה מתפתח, בעבר עד 1970 ומשהו. מלחמת וייטנאם. כן, אחרי מלחמת וייטנאם, בעקבות מלחמת וייטנאם שהתמשכה כמה שנים, בנק ארצות הברית למעשה זנחה. בוא נמשיך רגע פה ואז נגיע לשאלה שלך בבקשה, בסדר? אז יש לנו ככה, התמוטטות של המערכת, למה? יש פה איזה פרדוקס שנקרא פרדוקס של טריפין, מה הוא אומר? שאי אפשר שמדינה שמצמידה את הדולר שלה לזהב, כן? היא יכולה להמשיך ולהנפיק דולרים כדי לממן את פעילותה. יש סתירה, למה? כי אם היא מגדילה, יש לה נקודה שהיא תגדיל את ההוצאות שלה, את הדפסת הכסף, כן? ואז היא לא תוכל לשמור על היחס הזה של הצמדה לזהב. יש לנו בעיות מבניות בארצות הברית, גירעון גובר במאזן התשלומים האמריקאי, האמריקאים קונים מכל העולם, קונים במיוחד מיפן, כן? ואז יש להם גירעון במאזן המסחרי. יש אינפלציה בארצות הברית, ירידה באמון בדולר בגלל מלחמת וייטנאם, שמביאה לגירעון בתקציב, כן? ויש לנו 1968, ביטול שוק הזהב הפרטי, 1971, סגירת חלון הזהב על ידי ניקסון. כלומר, ניקסון בא ואומר, בעקבות מלחמת וייטנאם והגירעון בתקציב, אין יותר הצמדה לזהב, אנחנו מפסיקים את ההצמדה לזהב, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. מה קורה בשנים האלה? כולם עוברים לאן? לאיזה מטבע כולם עוברים בשנה הזו? כולם עוברים. ליורו, לא? לא ליורו, לא היה יורו, היורו התחיל ב-2000. מי היה חזק בשנים האלה? גרמניה. גרמניה, המרק הגרמני מתחיל להתאושש, וכולם רוצים לקנות מרק גרמני, כי גרמניה, אחרי מלחמת העולם השנייה, שנות ה-70, ה-60, ה-70, מתחזקת מאוד כלכלית, הופכת להיות מעצמה כלכלית, אז כולם רוצים לקנות את המטבע שלה. אז הם זונחים את המטבע האמריקאי ועוברים למטבע הגרמני. המטבע הגרמני מתחיל לתפוס תאוצה. אוקיי? ואז מה יש לנו? התמוטטות של הסדר הזה. כולם כבר אומרים, זה כבר לא אותו דולר שאנחנו מכירים. מעבר למשטרי שערי חליפין גמישים, כלומר לא 1% מול השני. תקופת אינפלציה גבוהה,
שינוי במערכת המוניטרית העולמית, התפתחות שוק מטח בינלאומי משוכלל. שימו לב מה קורה אז. מה שקורה אז, שהמדינות אירופה החזקות, שזה צרפת, אנגליה, גרמניה, קובעות לעצמן משטר של שערי חליפין בין המטבעות שלהם. ואז הם קובעים משטרי שערי חליפין של גבולות רצועה, כלומר שנגיד המרק הגרמני יעלה וירד 2% מול המטבע ההולנדי, והמטבע ההולנדי יעלה וירד 2% מול הפרנק הצרפתי וכך הלאה. ואז תפקידו של כל נגיד, של בנק מרכזי, לשמור על היציבות הזו. זאת אומרת שהחליפו את מערכת ברטון ווטס במערכת של שערי חליפין שמתאימה לגוש באירופה. דרך אגב, המערכת הזו אחר כך התפתחה למה שנקרא שוק האירו, אוקיי? שכולם אחר כך עברו למטבע אחד, אבל זה היה הבסיס. מה היה לנו בתקופות האלה? מעבר למשטרי שערי חליפין גמישים, כלומר לא יש לנו יותר תנודה, יש לנו סטגפלציה, כן? חלק מהמדינות יש אבטלה, ואז הן רוצות הדפסה של כסף, והדפסה של כסף מביאה לאינפלציה, ואינפלציה מביאה לשחיקה של שער חליפין, ואז צריך לעשות פיחות, ואז אי אפשר לשמור על אותו מדיניות שהייתה. שינוי מהותי במערכת המוניטרית העולמית והתפתחות שוק מטח בינלאומי משוכלל. ומה נשאר לנו מכל זה? נשאר לנו המוסדות שהקימו בברטון ווטס, שזה קרן המטבע הבינלאומית, שעד היום היא עובדת דרך אגב, והיא עוזרת למדינות שנקלעות למשברים. מאשימים את קרן המטבע הבינלאומית במתן עצות שמחמירות את המצב של מדינות. למשל, מדינה כמו ארגנטינה שנקלעה לקשיים והיה לה חוב, אז כשהיא קיבלה ייעוץ מממשלת, מהקרן המטבע הבינלאומית, אז מה אמרה לקרן המטבע הבינלאומית? אם אתם רוצים לקבל מאיתנו סיוע, אתם צריכים לעשות קיצוץ תקציבי, אתם צריכים לעשות הידוק מוניטרי, בדיוק נגד התיאוריה של קיינס. אז כאילו אתם תעשו פעולות שלא תומכות בצמיחה כדי לקבל כסף. עכשיו למה? כי הם הסתכלו כמו בנקאים שהם נותנים הלוואה, הם רוצים את הכסף בחזרה. אז יש ביקורת גם על האופן שבו הם תפקדו. שינוי בתפיסת תפקיד הבנקים המרכזיים, התפתחות מערכת פיננסית גלובלית ולקחים למערכות מוניטריות עתידות כמו גוש האירו, איך צריך לפתח אותו ואיך פיתחו אותו, שזה שיעור בפני עצמו שלא קשור לכלכלת ישראל, קשור יותר למה שנקרא מדיניות מוניטרית וקורס שנקרא מדיניות מוניטרית. עכשיו בהמשך מה יש לנו כאן? יש לנו פה הרחבות שעשיתי קצת, שהשארתי את זה פה ברמה של מושגי מפתח, מה זה שיטת תקן הזהב, אוקיי? למשל מערכת מוניטרית שבה הדולר האמריקאי הוצמד לזהב בשער של $35 לאונקיה, וכל המטבעות האחרים הוצמדו לדולר. אז הנה היה יחס, אתה יודע כמה שווה דולר ביחס לזהב וכמה שווה לירה סטרלינג ביחס לדולר, אז אתה יודע לחשב כמה לירות סטרלינג צריך כדי לקבל דולר. זה היה תקן הזהב. היום איך קוראים לתקן של הצמדה של המטבע? היום הכסף נקרא פיאט מאני. מה זה פיאט מאני? הוא לא מוצמד לכלום. כל מדינה יכולה להדפיס כמה שהיא רוצה כסף. וזה בעיה גדולה. כי מאחורי הכסף לא עומד כלום. עומד רק האמונה שהמדינה תחזיר לנו את הכסף או תשתמש בכסף כמו שצריך. לכן גם נוצר כל הנושא של הביטקוין. הביטקוין, שזה למעשה מטבע וירטואלי, הוא נוצר על רקע המשבר של שנת 2008, שהוא רצה להחליף את הפיאט מאני, את הכסף שאין מאחוריו כלום. מאחורי כסף שמדינות מדפיסות אין כלום, אין מטבע, יש רק את האמינות של המדיניות המוניטרית של הבנקים המרכזיים. אז כדי להחליף את זה במטבע יותר שלא מושפע מהרחבות מוניטריות, הקימו את הביטקוין. בגדול, מה המטרה של הביטקוין? שתהיה לו כמות מוגבלת של מטבעות, כדי שלא תיווצר אינפלציה כתוצאה מעודף הדפסה של כסף. אוקיי?
אז לדוגמה, אם בריטניה רצתה להמיר לירות סטרלינג לזהב, היא הייתה צריכה להמיר תחילה לירות סטרלינג לדולרים בשער קבוע, ואחר כך להמיר את הדולרים לזהב לפי שער 35. יציבות, מה זה עושה? יציבות בשערי חליפין. ויש לנו פה מה זה פרדוקס טריפין, מה שהגדרתי אז, אוקיי? יש לנו כאן חלון הזהב, שהתחייבות של ממשלת ארצות הברית להמיר דולרים לזהב, וזה היה נכון עד 15 באוגוסט 1971, הנשיא ניקסון הכריז על הפסקת המרת דולרים, וסיום חד צדדי של הסכמי ברטון וודס. תוצאות, סיום עידן הכסף המגובה בזהב, אין יותר כסף שמגובה בזהב, סטנדרט הזהב, מעבר למערכת שערי חליפין ניידים, ואנחנו בעידן של שינוי מוניטרי עולמי, במערכת העולמית. טוב, יש לנו הסדרי מטבע, תנודות, פיחות, אוקיי, זה מה שקרה בתוך אירופה, מה שאמרתי לכם, שהמדינות בתוך אירופה קבעו לעצמם מערכת של שערי חליפין. זהו. אז זה היה סקירה, אוקיי? זאת הייתה סקירה על משטרי שערי חליפין בישראל, ברמה היסטורית, והשלכות כלכליות, מה קרה לנו בכל התקופות, איזה משטרי שערי חליפין אימצנו, ממה זה הושפע, וכיצד גם השפעה גלובלית משפיעה על שער חליפין, שזה 1971, התמוטטות ברטון וודס השפיעה גם עלינו פה במדינת ישראל, אם כי היינו כלכלה חלשה, באופן יחסי וכלכלה קטנה, אז קיבלנו את מה שקרה בעולם ועברנו לסל של מטבעות במקום להצמדה למטבע אחד. כלומר, נחשפנו שוב למה שקורה באירופה. אז זה היה השיעור שלנו היום, שאלות?